לטרק עם טל אסיף ואסף אבשלום. כל שבוע יוצאים לטרק חדש. שלום לכם, שלום לכם, לטל הקרות השם, שלום לכם, שלום לכם, אספי לא ישן, כי יש לו שתי בנות קטנות, שלום לכם. כפיים לשיר. איפה הקהל? קהל לא איתנו. איזה יופי. יש לנו קהל. זה היה שלום לכם. זה היה מאולתר? אלתור של השנייה. באמת? לא, ראיתי אותו מקודם איתם. אלתור של השנייה, כן חברים. צריך לגוון. מה שלומך תמירי? יותר טוב מזה נשתגע חברים. כן? יותר טוב מזה נשתגע. תגיד לנו פה, אתה האמן האהוב עליך. זינקנו אותך. בכיתי מטרק שלו, כולם יודעים את זה. מה קורה טל? מה העניינים? הרוב. הרוב זה טוב, ומה שלא, אנחנו מטפלים. תכף אנחנו נצלול לך לחיים. אסי, מה קורה? וואלה, בסדר, מעולה. מעולה. חלום. לסגור את הבסטה חביבי. בוא נקפל נלך הביתה. סגור את הפרק. דברים פה נופלים. כן, די, יאללה, חלס, מספיק. כל פעם שאני בוכה לכם, אתם בוכים לי חזרה, אז די. יפה, אחי, זה הגישה. לא יותר לכם הזדמנות. שוב חיובי, אחי, יהיה חיובי. חבר'ה, זה מביא אותי לאיזה סיפור שבא לי לספר לכם, בא לי לשתף אתכם. יאללה, פנק אותם. סיפור. קודם כל אני מרגיש שאני כבר יכול להיות פתוח איתכם, ועם הקהל שצופה ורואה, וגם הקהל פה באולפן, יש פה מלא אנשים. סוף סוף נספר לכולם שאתה יוצא? מלא אנשים יש פה. כן, מלא אנשים. ויש לי בעיה, שאני רוצה לשתף אתכם בבעיה שלי. יאללה. אוקיי. יש לי בעיה שנקראת קשב ודיבוב. אין עונות. לא, אין עונות. קשב ודיבוב. אתה יודע מה זה קשב? אתם יודעים מה זה קשב ודיבוב? לא. קשב ודיבוב. קשב ודיבוב? קשב ודיבוב. המצאת את זה עכשיו? לא, יש בעיה כזו, קשב ודיבוב. זה שאתה יושב במקום ציבורי כלשהו, ויש דמות מולך, יש דמות מולך, סליחה, דמות של בן אדם, ואתה מתחיל לדובב אותו, בלי באמת רצון לדובב אותו. בראש או בראש. תן לנו דוגמה שככה נבין. אז זהו, עכשיו היום סיפור אמיתי, היום הייתי עם חבר, אתם מכירים, דודנקו, דוד, הייתי איתו בארומה, אני עבדתי על הדברים שלי, הוא עבד על הדברים שלו, פתחנו משרד שם, השתלטנו על המקום, ופתאום אני רואה דמות מולי, נראה כמו בן אדם מוגזם, זוג צעיר, גבר מוגזם, שזוף מוגזם, גופייה לבנה צמודה מוגזמת. צרפתי בקיצור. לא, עיניים כחולות מוגזמות, מגעיל מרוב שהן כחולות, מגזים, ושפם אחי. אני לא יודע מה איתך, כי אני ראיתי טורקי. ועכשיו אני מדבר בטלפון עם מישהו, אתה יודע, עם לקוח, ופתאום אני שומע בראש שלי, שהוא מדבר איתה, עכשיו מה הוא אומר לה? אני שמעתי, מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, תקשיבי, אני אוהב אותך, ויהיה בסדר, ואנחנו נסתדר, ואנחנו נתחזק. עכשיו, אני לא שמעתי את זה, אני שמעתי, ג'רם בורדס, דנדנו בראז'סטו, אני אומר לך, אחי, אשרף, ראיתי את אשרף מול העיניים שלי. זה לא סיפור בכלל, מה הסיפור? יש פה מוסר השכל, מה הסיפור? אל תדובב. ביני לבין הטורקי הזה, היה בחור צעיר עם אישה. הוא חשב שהסתכלתי עליו בכלל, אבל לא הסתכלתי עליו, הסתכלתי על הטורקי. ואז הוא בא אליי, הרגיש פתוח כזה, כאילו אנחנו מכירים, ואז הוא אומר לי, על מה אתם עובדים? סיפור אמיתי, באמת, סיפור אמיתי. על מה אתם עובדים? מה הכוונה על מה אנחנו עובדים? על מה אתם עובדים? אמרתי לו, אני מתעסק במכירת עסקים, חיבורים עסקיים, דוד מפתח תוכנה. זה מה שאנחנו עושים. אתם לא עובדים על פסטיבל? אמרתי לו, לא, איזה פסטיבל? נראה כאילו אתם עובדים על פסטיבל. עכשיו, מהצד, באמת הסתכלתי על עצמי מהצד, ועל הדוד עם הטלטלה, ז'פים לו שם ברוח. נראה כמו מפיק... אני מדבר בטלפון רץ וזה, מהצד זה נראה באמת כאילו פסטיבל. פסטיבל תימניאדה כאילו, או פסטיבל טרנס? לא, פסטיבל טרנס, זה מה ששידרנו לו. ואז אמרתי לו על הדרך, אמרתי לו, תשמע, אם כבר פסטיבל, שתדע, יש לי פודקאסט שנקרא יוצאים לטרק עם חברים שאני מאוד מאוד אוהב, ואני בתקשורת איתם כל יום. למרות שהם חושבים שאני לא. אני בתקשורת איתם כל יום. ואמרתי לו, תאזין, תצפה. ואז עברו כמה שעות. ואז זה הסתיים היום, ואני בא לדוד, ואני אומר לו, בצחוק. אני אומר לו, דוד, תראה, הסתיים היום, לא עבדנו על הפסטיבל. אז הוא צוחק, צחוק מולץ כזה, אני צחוק מולץ, ואז נפל לי, חברים, נפל לי. אתם צריכים לקום בבוקר, גם אתם, הצופים, המאזינים, אתם צריכים לקום בבוקר כל בוקר, כאילו אתם מרימים פסטיבל. זה מוסר השכל יפה. אתם הולכים... זה לא יפה, לא אתה מרים לו סתם. שנייה, תקשיבו עד הסוף. אתם בזוגיות עם אישה, עם אשתך, עם האישה, אתם הולכים לדייט, דייט ראשון, תרימו הפקה.
תרימו הפקה. זה כבר מראים לנו להנחתה. רגע, אוקיי. פסטיבל. אתם הולכים להורים, ארוחת שישי, פסטיבל. פסטיבל. אתם הולכים לעבודה, פסטיבל. אבל לא פסטיבל כמו פה. שמע, אחי, רגע, אבל לא פסטיבל. אתה חייב להוריד את הגנג'ה, אחי. אבל לא תוריד פסטיבל. מינונים, אבל מהר. אני לא יודע מה זה כמה גנג'ה. ג'ין נתת לו? אבל לא פסטיבל כמו בארץ, עם בירוקרטיות מיותרות, ואישורים. פסטיבל בלי בירוקרטיות מיותרות. זה המוסר ההשכל האמיתי, חברים. פסטיבל ללא בירוקרטיות מיותרות. ואגב, אם למישהו יש בעיית קשב ודיבוב, כמו שלי יש, דברו איתי בפרטי. תהיה לכם פתרון. נדובב אחד את השני כזה בטלפון, בכיף, נעשה חיים. וזהו, זה המוסר השכל, חברים. איזה זה סיפור. ממש יפה, כל הכבוד. אהבת טל. כן. כן? תודה רבה. חשוב, חברים, זה ייפול לכם, זה ייפול לכם. פסטיבל. צריך אני אראה את זה אחרי זה. יום-יומיים, 3 לחשוב על זה, פסטיבל, ואז פסטיבל. אנחנו... אני אראה את זה אחרי זה בבית, ואז אני... תודה. טל, אנחנו מיד מגיעים אליך, אני שמח. אחי, take your time. עוד כמה, לא שאלו אותי מה שלומי, אז אני אספר. שאל את עצמך. אני שואל את עצמי. קודם כל, עבר הרבה זמן מאז שנפגשנו. 3 שבועות מאז שארטניס הייתה פה. אני הספקתי מאז לטוס לחול. הייתי בארצות הברית שבוע אצל אח שלי. אירח אותי כיד המלך, אפילו הרווחנו כסף בקזינו. חזרתי, עברתי עקירה שן בינה. אני פה, מהבית חולים באתי לפה. אני כולי מאולחה של החיים פה, אז אתם צריכו לעזור לי היום בשאלות או שטל פשוט תדבר במשך שעה, כי אני לא במצב זה, אבל אני הקרבה רצינית. זה ככה עליי אתה ככה. אומר שאתה אוהב אותי, אוקיי. אז אחי, התאבדתי בשבילך. רצינו לבטל. כמעט ביטלנו. אני מחר יש לי, אמרתי לך. לא, אנחנו אוהבים אותך. אבל רגע, כמה דברים לפני זה. אסיק, אתה... טוב, אתה... לא אין פינה היום. נכלכת. לא היה לי זמן. טוב, נוותר לך. נדלג לפעם הבאה. אני רוצה לבוא מוכן, אני לא רוצה... בסדר גמור. בסדר, אתה בחור רציני. סלח לך. בחור רציני, אסי, מאז, אתה יודע, מאז שדיברנו פעם שעברה, הוא נהיה מלך הבוטים. יש לו בוט, אחי, הוא בנה בוט מפלצת בבית. אני ה-QA שלו, אני בודק. אחי, הוא כל היום בונה בוטים, אחי. הוא בן אדם מה זה מפחיד, יש לנו בוט בוואטסאפ, אחי, הבוט הכי משוגע שראית בחיים שלך. זה בוט היטלר, זה כל טרק שיוצא בעולם, אחי, הוא מקבל נוטיפיקציה לתוך הוואטסאפ שלנו. משהו מפחיד. אבל יש לנו גם אפליקציה שהיא כרגע בטסטינג, אפליקציה מגניבה להלאה. היא תעלה ממש לאנדרואיד, לחנות של האנדרואיד בימים הקרובים, היא כרגע נמצאת בהרצה, מי שרוצה, אני אשים לינק למטה, מה יש באפליקציה, מה יהיה בה בהשקה, זה כרגע יהיה קצת כזה ראשוני. יש שם קודם כל טרקים שאנחנו ממליצים עליהם, 8 טרקים שהתחלפו כל הזמן, שאנחנו כרגע חמים אצלנו בפלייליסט. יש שם פלייליסט של האמן האחרון שאירחנו, שהוא יבחר את הטרקים, אתה תהיה מוכן, אתה צריך לשלוח לי 8 טרקים, בכמה מילים על כל טרק אפילו, אם אין לך זמן. תשים שם את התמונה שלך, אתם מכירים את התמונה של דיטיון? התמונה שלו שהוא ככה, שהוא מסתכל ככה? קבעת לשמוע צילום חדש, אחי, אל תדאג. יש לו תמונה, הוא רץ איתה חזק, כאילו תפסו אותו מופתע. מי שמכיר, מכיר. אני חייב לראות את זה עכשיו. אנחנו נשים שם את התמונה שלו שהוא כאילו תפסו אותו לא מוכן. זה תהיה התמונה של הפרק, אגב. הייתי שם אותה. יש מצב. יש שם פלייליסט של טרקים חדשים, כל חודש נוציא של טרקים, 8 טרקים שיצאו, ויש שם פלייליסט של רטרו, שהחבר'ה שלנו מהקהילה ירכיבו כל פעם פלייליסט רטרו אחר. יש שם את כל הפרקים שלנו שאפשר להאזין מתוך האפליקציה. יש שם עוד משהו. היה שם. אנחנו נחבר אותו עוד הרדיו שלנו שם. הנבחרי השנה, התוצאות של 25 שם, ההצבעה של 26 תהיה שם. קיצר חגיגה, וגם כל מי ששאל ודיברנו על זה, אם אתם רוצים לתמוך בנו, בנינו מערכת כזאת של תמיכה, עם כל מיני דברים מגניבים. כמו שאמרנו, מי שיתמוך בנו בכמה שקלים, אתה מקבל סרטון מתאמיר, בלבוש, אני רוצה לתמוך, אני רוצה. בלבוש, בעירום. רק בשביל הסרטון, אבל. יש גרסת אונלי פנס. כן, יש אונלי פנס, יש זה, יש, עם תחתון, בלי תחתון. לא, בלי. כן. אז זה. עכשיו, אני גם הייתי, הספקתי גם להיות במסיבה מאז. הייתי במסיבה מאז הפרק הקודם, שדר נגנה שם, וגם טל ניגן שם. הפקה, אני אזכיר אותם? מה אתה אומר? נזכיר את השם שלהם או לא נזכיר את השם שלהם? או לא? לא יודע, כי הם די מחתרתיים. מה אתה אומר? לגיטימי? להרים להם? תרים, ואז נעשה ביפים. למה לא? למה לא? אז היינו בהפקה, גם אני וגם טל היינו בהפקה שנקראת טרנספיוז'ן. זו המסיבה הכי טובה שהייתי בה ב3 שנים האחרונות. עד שחזרנו ממש חזק למסיבות. באמת שפו, הכל מתוקתק, הליינאפ מדהים, היה בנוי
פגז הליינאפ. 100%. איזה לוקיישן מטורף, אנשים ממש קטן, מצומצם, כיף גדול, באמת. קטן, 500-600 איש. לא נכון, אחי. לא. נראה לי היית שם על כן. אני הייתי שם. הספרות. הייתי דלוק מעט. הוא ראה 100 איש. הוא הוא ראה 100 מדבר איש. איתו, לא אתה יודע, הצלחתי. הוא בא אליי. תשמע, אני לא מצליח לדבר, אוהב אותך. ככה הוא אמר לך? הייתי דלוק ממש. תן לי חיבוק והלך. כן. הם היו שם כל האמנים וזה, וקוסטה, ודאר, וססון, ושידפו היה שם, וכאילו היה שם חגיגה. זהו. אז הייתי במסיבה, היה ממש כיף, ואפשר יפה. להתחיל. בוא נתחיל. מה העניינים, אחי? מה נשמע? טוב. איזה כיף מה שבאת. טוב. כפיים לדיטיון. ביי. כן. 40 איש של הקהל פה. איזה קהל, אני אוהב את הקהל. אהבת? זה יבוא מגוון אישי, גם, הבאנו מגוון. אותם, יבוא אישי. מגוון לגמרי, קהל מגוון. מערוץ 14, מהפטריוטים, ישר הם באו ישר לפה. לפה, הם הנבחרים, הם הנבחרים. נבחרי הציבור. טל גיימן, נכון? טל גיימן. פעם גם היה שם במה גיימן. כן, אנחנו... מה קרה? אני מדבר, מה קרה? למה... וואלה, גיימן. הרגשתי שזה... לא יודע, אולי קצת ילדותי, או... מה, להשתמש בשם משפחה? כן, זה גם, היה שם משפחה עם, כאילו, במקום ה-E, כן, היה 3. היה 3. לא יודע, הרגשתי... כן, מה אני עושה? כן, הרגשתי שאני צריך איזה משהו אחר. אז חיפשתי רגע איזה שם. איך הגיע הדיטיון? ככה בשלוף כזה. איך הגיע? לא נראה לי שהיה צ'אט אז. הייתי אומר לך עכשיו מהצ'אט, אבל... כן, הגיוני. לא, או שהוא היה בצ'אט, כאילו, או שזה היה בחיתולים, לא זוכר. חיפשתי משהו שקשור למוזיקה. אתם יודעים מה זה, כאילו, דיטיון? זה קצת יציאה מהתו, זאת אומרת, סתם דור מי פסול, אז אם לוקחים טיפה, כאילו, מעבר לדור, מתחת לדור, קצת יציאה מהתו. זה יוצר סוג של כזה, כאילו, שינוי בפיץ' קטן. דיסטורשן? לא דיסטורשן, לא. אני מנסה. תזרוק מושגים. כל מושגים שאני מכיר. זה קשור, אבל... אז זה סוג של שינוי בפיץ' כזה. זהו, לא יודע, התחבר לי. אתה יודע, גם עדיף שזה יהיה מבחינת ה-ABC כמה שיותר קרוב. לא יודע פעם הוא... כמו דפי זהב, אחי. כמו הזול גם אמר. אז אתה יודע, צריך להגיד את זה. תשמע, זה קטע. זה חשוב. למה? תסביר שנייה, בוא למה? נפתח כי את יש לך זה. ליינאפ A to בהזמנות, Z, A to Z. ואם אתה ב-Z, אז אתה בסוף. אז אתה אומר, קסרוקס, משה קינן, כאילו, הוא הזדהן, אכל אותה? אני חושב שזה היה עוד, אתה יודע, כשהוא בחר את השם, זה לא היה בכלל פליירים, אחי, זה הכל... אבל כן. הבנתי אותך. טוב, תשמע, אני כל אמן שמגיע פה, אז אני מספר את הסיפור של איך התוודענו ראשונה לאמן. אוקיי. אז בוא נספר את הסיפור, וואי, לא יודע תזכיר לי, אם אתה לא זוכר. יודע, תזכיר לי, אני אזכר בדרך. יש לנו חבר טוב מאוד, לא הזכרנו אותו כבר הרבה פרקים, את עומר מוזס. כן. אינבייז'ן. מוזס, חבר אח. אז עוד לפני שהוא היה אצלנו בפרק, ובפרק הוא השמיע את The Point. אמרנו לו להביא טרק של טרק של אמנים, מישהו אחר. אמרנו לו להביא טרק שהוא ממש אוהב, הוא הביא את The Point, שכבר אז נגנבנו, אבל עוד לפני זה, הוא אמר, תקשיבו, יש שני חבר'ה, גם דיטיון, וגם, אז הוא קרא לך גיימן, וגם ביג איתם, אתם חייבים כאילו לשמוע את המוזיקה שלהם שהם עושים. הם גם, אתה עשית לו גם רימיקס, נכון? אני ואדם עשינו לו, כן. לקונטיניו או נכון, לקונטיניו? כן. כן. וואו, איזה רמיקס. אגב, תדעו, כאילו, מוזס גם עשה רמיקס ל-The Point. כן, עכשיו, לאחרונה. לאחרונה, כן. כן, הוא מה, עשה לא את זה, שמעתי את כן, זה. עשה את זה משהו מברייקים כזה מגניב, כן. כן, זה עדיין במגירה, זה ייקח את זה קצת זמן, אבל כן, שתדעו מנגן אותו שיש במסיבות. חיה כזאת, כאילו. כן, כן, הוא אמר לי, הוא מנגן את זה במסיבות. וואלה? כן, מרוב שהוא חולה על הטרק הזה. חולה. הוא אמר, אני חייב שיהיה לי אני גרסה חייב לשמוע את משלי. זה, לא שמעתי. אני אשווה לך. וואלה, טוב. אז הוא חפר לנו על שניכם. אז תכלס אנחנו מכירים אותה מקונטיניו. אנחנו מכירים מקונטיניו. תכלס. וקונטיניו ואקוואטיק סיירן, שזה שני טרקים שעשו רימיקס, זה הטרקים שכאילו ככה גילינו את עומר, ואז גילינו אותך, ואת אדם, ואת ירין. אשכרה, מזה. זה. מהאלבום רמיקסים של מוזס, של אינבייז'ן. כן. כן. מה אתה אומר? ואז שיוצאת את האלבום שלך, את אקוז, נכון? נקרא אלבום? אז בכלל כאילו נפתח לנו הצ'קרה עליך, כאילו ממש אלבום באמת באמת טוב, מי שלא מכיר לכו לשמוע. זה קצת underrated כזה. כן, אבל אנחנו, תשמע, זה מה שאני אוהב, כאילו גם אסי, אנחנו אוהבים את האלבום, את הסיפור, את הטרקים שהם אחד ככה, לא הכל כאילו אותו דבר. ואז המשכת, ואז הוצאת, שם את הדובי רגע, אני שם בצד. שים אותו בצד. הוצאתם את האיפי. אני ואדם. כן. עוד יורסס? כן, עוד יורסס עם... ריקאפ, כאילו. ספיי דווי ו... כן, דובל קיי, עוד יורסס וספיי דווי. ספיי דווי, כן.
ששם בכלל התעפנו עליך. כן, זה כאילו, עליכם. איפי של חולרות. שם זה היה כבר, כן, איפי של התפרעות לגמרי. לרצוח, באתם לרצוח, כאילו, 3 טרקים שהם רוצחים, אחד, וגם ניגענו, בסדר, אז ניגענו שם את דובל קיי, אני חושב. כאילו, באתם לתת בראש, וזהו, אז משם כבר זה, אני שם את The Point, רגע שהוא בכלל, תאמיר. אנחנו כבר מדברים, אנחנו רק אומרים את השם של הטרק והוא בוכה. כן. הוא רק מדמיין אותו, מה, תראה. אכלת חוויה, אה? יש לך לכלוכית. כן, וואו. ספר לי, אני לא, מעניין אותי. הם ניגנו את הסט שלהם, היינו במסיבת טבע של... לא משנה. לא משנה. לא משנה, כן. לא משנה, לא כן. משנה שבוע. בקיצור, ואז היה את ה... את הקלה, את הקלה. את ה-The Point, שגם ככה חרשתי אותו, אבל שם נפתחו לי שם הצ'קרות, הסתכלתי למעלה. ראית את אלוהים? וואו, אחי, התחלתי לבכות, באמת לבכות, הטרק הזה מאוד נוגע לי. מרגש, כן, מאוד כן. מרגש. נראה לי שאין יום שאני לא שומע אותו, אגב, באמת, אמיתי. אשכרה. היום שמעתי אותו. טוב, קאנוק גם כבר היה פה, וגם כן, הוא אמר לו את זה, הוא- וזה גם אמרתי כאילו... לו. ספר את הזווית שלך, אבל The Point, איך... The Point, אז תראה, אני ורנליך קאנוק היינו ביחד בצבא. הוא היה מחזור מתחתיי, שירדנו בגולני בסיירת. כן, אז משם אנחנו מכירים. אז נראה לי זה היה אחרי המלחמה, אחרי השביעי באוקטובר. אמר לי, גיימן, בוא, הוא היה בעזה ואני הייתי בצפון. אמר לי, גיימן, בוא נעשה טרק. אתה יודע, ואנחנו בין היציאות, וכאילו, אני יוצא ככה והוא יוצא ככה. על איך שלנו נפגשנו, וכאילו בשיא המלחמה, אני מדבר איתך חצי שנה אחרי המלחמה, כתבנו אותו, כאילו, זה היה... זה מסביר הרבה. כן, זה מעניין. אבל הוא מאוד גם, לא יודע, הוא יחסית, אתה יודע, זו הייתה תקופה קשה. כן. יחסית אופטימי ומלא רגש. כן, אבל רגש עמוק, לא כאילו עכשיו רגש... רגש אבל שמציף אותך. כן, כן. גורם לך כאילו מה זה מציף לא, אותך? הוא לא- להתעלות כזאת, ואז הכל כזה, כן, כן. אתה שומע את זה, הכל נכנס בך, כן, זה... אתה לא יודע מה לחשוב, כאילו, אבל אתה מתרגש. יציאה של החיים. גם כשאתה שומע, אני, לפחות כשאני שומע The Point, אני בתוך... בועה. אני בתוך סיפור, שבתוך הסיפור יש רגש עמוק, אני כאילו... אני לא יודע אפילו איך לתאר את זה, זה באמת... יש שם את הדבר שאולי אני שאני הכי אוהב בטרנס, זה שהתו הראשון, ההתחלה, היא מסמנת את הסוף. כאילו, יש שם שיח בין ההתחלה לבין הסוף. ממש, מהתו הראשון, אתה כאילו יודע איזה טרק זה, וגם כל הנעימה של הסוף, היא כל הזמן שזורה לך תוך כדי הטרק. נכון, יש את ההוא כזה. כן, ההוא כזה, אבל הוא לא באותו, הוא לא באותו, כאילו... מרווחים? כן, הוא כאילו... או שתקן אותי... לא, יש לו חלק שהוא יותר עם גייט כזה, יותר... כן, בדיוק, הוא ברייקים. כן, כן. ואז אתה מביא אותו בסוף, אתה חותך אותי איתו. כן, על הדרופ, כאילו בסוף. כן, זה קטע... אתם ידעתם שכתבתם את זה שזה כאילו טרק שהוא כזה, או שאתה אומר, זה היה מבחינתם עוד טרק? לא, אני חושב שידענו. תשמע, אמרתי לו, רנליך, תתחיל איזה משהו, תתחיל בבית, כאילו, לרוב ככה אני עובד. או שאני מתחיל, או שמי שאני עושה איתו את הכל היום מתחיל. תתחיל איזה משהו, איזה סקיצה. אז הוא התחיל, הוא שלח לי את זה, אמרתי לו, תקשיב, תבוא אליי דחוף. וואלה. יענו, הוא שלח לי את ה... אמרתי, בוא אליי דחוף. קראנו את זה, כאילו. עכשיו עשיתי לו גם, עשינו עכשיו כאילו הקסם התחיל מההתחלה. 100%, אחי. הרגשתם את זה, כאילו, מאותו רגע ש... מה, יש לנו אותו דם גם, אתה מבין? אנחנו, כאילו... איזה מטורף. כן, כן. אז כיף לדעת מה עומד מאחור. כן, זה היה ככה התחיל הפודקאסט הזה, כדי לדעת את הסיפורים מאחורי הטרקים. כן, לגמרי. וזה אפילו, זה לא חייב להיות סיפור ארוך, זה חייב להיות, אתה יודע, זה צריך להיות משהו מעניין. יש גם הרבה קטעים שאני יושב באולפן, מקיא, כאילו, דברים. אין לי, לא תמיד יש לי איזה משהו... יכול לעשות אותם, לשבת באולפן, לפתוח את כל הסינטים, להתחיל קשקש, ובסוף יצא משהו. בוא נחזור רגע אחורה, כי אתה פחות, לא ראיתי יותר מדי רעיונות איתך, דברים כאלה. כן, לא יצא לי עדיין. אז בוא נשמע קצת הסיפור שלך, קצת מההתחלה, איך התחלת, בין כמה אתה, מאיפה אתה. אוקיי, אז טל גיימן זה השם, בן 30 עוד חודשיים. טל טוב. תודה חמודים. זה תאך, 30 זה עשור קשה. טוב, זה העשור הכי טוב, 40 זה קשה. 40 זה קשה. כן, יש לך 10 שנים. בסדר, אנחנו נדבר בגיל 40. גדלתי בצור הדסה, אתם מכירים? ליד כן, ירושלים? בטח, צור הדסה. נו מה, אתה תמיר לא נולד מכיר? שם. מה, מכיר? ליד ירושלים? זה אמרתי. לא, צור הדסה, התקלטתי שם פעם מישהי. היום אני גר בהרצליה עם אשתי, שתחיה. התחתנת לא מזמן, נכון? התחתנתי לפני, כן, בספטמבר, לא מזמן. היידה. כן. יפה. מזל טוב.
למדתי בירושלים, עשיתי מגמת מוזיקה בתיכון, הייתי גיטריסט כזה, הייתה לי להקה, אני לא רוצה להגיד את השם שלא אחרי זה יסתכלו בפרצוף הזה. לא משנה. התחלתי לצאת נראה לי למסיבות באזור גיל יחסית מאוחר, 19, 20. מה, תוך כדי הצבא כאילו? כן. גילית את המסיבות? כן. מה תפס אותך? מה... שמע, אנרגיה. אני זוכר את האנרגיה. מחתרת כזה בירושלים, בערים של ירושלים כזה? מחתרת בערים. עוד לפני כאילו משהו ספציפי ששמעת, קודם כל האנרגיה. כן. האנשים. כן, 100%. לא איזה... האנרגיה, אחי, זה היה משהו כאילו... העיף לי את המוח. אמרתי, אוקיי, וואו, פאק. לא בקטע של די-ג'יי, בקטע של בליין. כן. היה מטורף. ואז עוד לא דמיינת שאתה הולך? לא חשבת על זה. קודם נהנית מהמוזיקה, נהנית מהאווירה, נהנית מהווייבים, הכל כאילו כיף. כן. תשמע, אחרי הצבא התחלתי לעשות קצת, אתה יודע, די-ג'יי לא קשור לטרנס. כזה אירועים, חברים, לא טרנס. כן. מה זאת אומרת אירועים? יום הולדת של חבר, אחי, 30 אנשים, הביא את הפלטה שהייתה לי. נגן, זה, מה שאתה מכיר. כן, עומר אדם, קצת כאלה, אתה יודע. קריסטינה אגילרה. בדיוק. בקיצור, נכנסת לעצמך די-ג'יי חתונות. אפשר להגיד. די-ג'יי חברים. אפשר להגיד. טסתי לדרום אמריקה, לפני הקורונה זה היה. לא יודע איך התגלגלתי, יש לי חבר שקוראים לו בוחבוט. הוא גם היה כזה די-ג'יי, גם בסגנון שלי. אז הכרנו שם את החבר'ה של האינקה. עומרי וגל, אתם מכירים את החבר'ה? לא מכירים. יש להם עד היום, יש להם איזו הפקה שנקראת אינקה בפרו. אתה יודע, אמרנו להם, אני ובוחבוט די-ג'יי, בא לנו לנגן, טרנס. ניגענו טרנס, אחי, אתה יודע. אמרו לנו, טוב, סבבה, בואו, כאילו. אחי, לוקיישן חלומי, פסטיבל, אתה יודע, 1,000 ישראלים, אחי. מה, בפרו? בפרו כולם קרואים, אחי, איזה כיף. ואנחנו הורדנו, אחי, נכנסנו לחנות כזאת שבורה, עשינו איזה מנוי לאיזה אתר כזה שמוריד מיוטיוב, אחי, באיכות שבורה. עד היום הם חייבים אותי, לא מצליח לבטל ניסיונות האלה. ביטלתי את האשראי, אחי, נשבע. מה, איזה מוזיקה? לא נתנו לי לבטל את זה, ביטלתי את האשראי. מה הורדתם, איזה מוזיקה? מה הורדנו? תשמע... תן משהו, זה סטרק אחד, עם מה פתחתם? אחי, אתה יודע, כל מיני דברים, אתה לא זוכר. ניובורנים, דברים כאילו... כן. מה, בקוסקו? קוסקו, אחי. כן. קראנו לעצמנו last trip. לא, כי עמרי שואל אותי, תגיד לי, מה לכתוב בפלייר? אני שואל את בוחבוט, איך? הוא אומר לי, חכה רגע, תן לי לחשוב. last trip. וואלה, שם טוב. סחי. בסדר. לא משנה. דרום אמריקה. ושם, כאילו, התחלנו אני והוא לנגן. חזרתי לארץ, אמרתי, וואו, זה כאילו מגניב לאללה. בוא ניקח את זה כאילו אולי צעד קדימה, לעשות מוזיקה שלי. אז עשיתי קורס אבלטון ב-BPM, בקטנה, כאילו, רק להבין מה... להבין את הבייסיקס. כן, ממש, כאילו, כמה חודשיים, 3, לא זוכר כמה זמן היה. וזהו, ואז התחלתי לרוץ. איזה שנה זה? מתי אתה עושה זה? זה 2019. אוקיי. 7 שנים כזה. 7 שנים, 2019. 7 שנים אתה מתחיל לכתוב פעם ראשונה מוזיקה לבד. כן, לכתוב, אתה יודע, אבלטון, אחי, קיק 808 ובאס מעפן של... כן, ככה מתחילים. אתה יודע, אני מסתכל 7 שנים, ואיפה אתה היום? זה ספק לא רע, אחי. כן, יפה. נכון. תרים לעצמך. תודה אבא. תודה אבא. מפה להרים, אחי, קח לעצמך בידיים. תודה. אבלטון, למדתי קצת, עשיתי קצת שיעורים אצל שי. שיימן? וואלה. שי גדול. קצת הכווין אותי. גם בקטנה, כאילו כמה סשנים וזהו, ואז משם כאילו לבד. לחרוש את התוכנה, לחרוש את כאילו ללמוד. אין לזה סוף לדבר הזה. עד היום אני כאילו, יש לי כל כך הרבה מה ללמוד, אני כל יום אני לומד משהו חדש. יש לזה כל כך הרבה עומקים. רגע, אני עוצר שנייה, מה סשן כזה עם שי, מה נותן לך? כאילו, אתה אומר, אתה עושה את הקורס ב-BPM, תשמע, אתה בא אליו... אתה עושה סשן, מה הוא נותן לך הסשן? הוא בעיקר פתח לי את ה... כי אתה יודע, קורס אבלטון זה מאוד כללי, זה ללמוד... זה טכני. טכני, ללמוד את התוכנה, אין שום דבר רובד כאילו עמוק מדי.
אז ללכת, בכללי, ללכת למורה שהוא מתוך הסצנה הזו שאתה רוצה, זה מאוד פותח לך את ה... למה דווקא עליו הלכת? יש איזשהו... מישהו המליץ לך? כן, אני... אז בפרו גם הכרתי את עמי רייזינג. אוקיי. עד היום אנחנו ככה, כאילו עמי... יש להם המון שיתופי פעולה. רייזינג ושי. כן. והם היו אולפן אחד ליד השני, הם ושי. וואלה. דיברתי עם עמי, אמרתי לו, תגיד לי מה, לאן נלך? הוא אמר, אחי, קח את המספר של שי, דבר איתו, הולך ללמוד לו. ככה, כאילו במקרה. כן, ואהבתי, אני אוהב את המוזיקה של שי עד היום, כן, אבל אז בכלל זה היה... וזהו, אני חושב שהדרך במוזיקה היא בעיקר שלי, כאילו. היא בעיקר לימוד עצמי ולימוד משיתופי פעולה ומניסיון. ועוד פעם, יש לי, כאילו, אני כל הזמן לומד, יש לי כל כך הרבה. אין לזה סוף, אחי, אין לזה תחתית. זה מורגש גם במוזיקה שלך. יש לך, אתה עושה... יש לך דרך, כאילו. בריחות? כן, אתה עושה בריחות. כאילו, אתה מתנסה בדברים. כן. שזה יפה. זאת אומרת, אתה לא, אין לך... אני מאוד, כאילו, תמיד שאני... לרוב, כשאני עושה כאילו מוזיקה עם מישהו, אני אומר לו, כאילו, אחי, אני זורם איתך, קח אותי, כאילו. אני אוהב לצאת מהמשבצת הזאת, כי כשאתה יושב לבד, אני מדבר על עצמי, כאילו, יש לי זה, אתה יודע, זה תבנית מסוימת שקשה לברוח ממנה. ברגע שאתה יושב עם עוד איזה מוח, הוא נותן לך כאילו כאלה, אז חשוב, אני חושב שחשוב לזרום. חשוב לזרום בזה. יש איזה אמן בטרנס, שאתה כן, כאילו, זה מעניין אותך, כאילו לא קשור כל כך לז'אנר שלך, אבל הוא כן בטרנס, שהוא כן מעניין אותך לעשות איתו איזה שיתוף פעולה? אתה חושב עליו, כאילו? לא יצא לי לחשוב על השאלה הזאת. עכשיו, אתה תתחיל לחשוב. יש לך זמן, יש לך זמן. אתה צריך לעשות פאוזה. אנחנו נחזור אליך. כי יש המון תתי ז'אנרים, כאילו, בטרנס, כאילו, אתה יודע, זה לא נגמר. יש מלא. כי הזכרת מקודם את ניובורן, נגיד, שניגנתם את ניובורן, נגיד. כן, נכון. הוא לא ממש בז'אנר שלך. בכלל לא, אחי, זה היה בהתחלה, לא ידעתי בכלל מה הז'אנר. לא, אבל אז שאלה מעניינת, נגיד. סתם זרקתי לך, כן? שאלה מעניינת, נגיד, באמת, אתה בן אדם שבא יחסית נקי. אתה לא באת עם יותר מדי השפעות של הרטרו שנות ה-90, באת יחסית נקי. לא, נכון. מהטרנס אין... אז איך אתה בוחר ללכת במסלול שאתה הלכת? כאילו, איך אתה בוחר ללכת? זה מה שהרגיש לי. זה מה שיוצא. זה לא שאמרתי, אוקיי, אני אעשה מוזיקה כזאת, לא, אבל יש אמנים ספציפיים שאתה שמעת ונדבקת עליהם בטוח. נכון. זאת אומרת, זה לא... קמת יום אחד בבוקר ואמרת, אני עושה טרנס וככה זה יהיה בלי לשמוע. לא, אבל... נכון, שמעתי מוזיקה שהיא... נכון, שמעתי, אתה יודע, דקל ואינפקטד, כאילו, אנחנו מגיל קטן, אנחנו כאילו יוצאים להופעות ו... יש לך קווים מנחים בראש. יכול להיות. היו לך לפחות. כן, אבל אני אומר, בסוף זה לא משהו גם שאני מכוון אליו, זה פשוט... קורה. כן, אני חושב ש... זה יצירה, בסוף זה... זה יצירה, אומנות. טוב, בוא נדבר על מתי יוצא הטרק הראשון שלך, כאילו הרשמי. אחרי כמה... הרשמי או כזה בסאונדקלאוד מתי יוצא בסאונדקלאוד, מגיד, ומתחיל? בסאונדקלאוד. נראה לי מחקתי אותו מהסאונדקלאוד. נראה לי אחרי שנה, כאילו בוא נגיד, שנה מאז שהתחלתי ל-BPM. אוקיי, יחסית מהר. כן, העליתי, מה יכול להיות? והיה משהו? שעוד לא היה כלום. חברים. כן. חברים, דודה שלך, זה. כן. אמא. ואז במקרה, עכשיו סתם אני... אמא כתבה לך חשמל בסאונדקלאוד כזה? אבל לא בדרופ, אתה יודע, לפני הדרופ. אתה חשמלטור רצוי, אני מתה עליך. זה אלקטרוני. טל האהוב שלנו. כן, זה הטרק הראשון לבד. ואז במקרה, בסוף הקורס הבטון שלי, במקרה הלכתי ב-BPM, פתאום ראיתי את אדם. אני מכיר אותו מהאזור, הוא גם הרי מאזור... אדם ביגיטה, מה נגיד למי שלנו? אדם ביגיטה. שם נוצר הקליק הראשוני. שם הם התאהבו. הוא אומר לי, אחי, מה קורה? לא, אנחנו מכירים. כולם מחכים אותו. לא, כן, הקליק נראה לי סיפר את זה גם. מה? מה שאתה מספר עכשיו, נראה לי. הוא גם סיפר? נראה לי, כן. אז לדלג? לא, הוא לא סיפר. כן, אני זוכר. הוא אומר לי, מה קורה? אני אומר לו, אחי, מה אתה עושה פה? ככה, X, Y, זה, יאללה, נו, בוא נעשה מוזיקה. באתי אליו, אחי, אתה יודע, הוא היה גר בגבעת זאב, בחור הזה. למעלה, אחי, אולפן, הכל בלוקים, אחי, אפס אקוסטיקה. נשמע כמו, אחי, באמת, ביצה. כתבנו איזה טרק, קראו לו Space S. נראה לי שאותו דווקא אפשר למצוא. שחררנו אותו גם בסאונדקלאוד. היה מגניב, היה כאילו, אתה יודע, היה קצת תנועה.
היה קצת תנועה של, כאילו, אנשים ששומעים. שם כאילו נוצר, אני חושב, החיבור, שרץ עד היום. מתי מגיע הגיג הראשון שלך? מתי הם מזמינים אותך לנגן במסיבה? וואי. איזו שאלה יפה. שאין לי מושג. מה, אתה לא זוכר את הגיג הראשון שלך? זה לא כאילו משהו שאתה אמור... זה כמו נשיקה ראשונה, לא? לא, אני אגיד לך מה, לאחרונה הזיכרון שלי לא טוב. בתור אמן, בתור מישהו שכבר כותב. כן, כן. אין, הזיכרון שלו לא טוב, הוא אומר לך, לא טוב. אני לא זוכר את הגיג הראשון. מה, אחי? זה לא טוב, אחי, לא טוב. לא, ממש. בוא נעצור את הפרק רגע. עצור. לא, לא יודע, אולי... אתה רוצה מים? אתה רוצה משהו לשתות? לא, אני 10. מוזר, אחי, טוב, בסדר, אבל אנחנו לא שופטים, אחי. תנו לי לחזור אליכם, התשובה. יש כבר כמה דברים שצריך לחזור. בוא נחזור לגיג... יש אחד, מה? לא, היה קודם עוד משהו. מתי אתה... אני לא זוכר, מתי מגיע הרגע שאתה אומר, בוא'נה, אני אמן, כאילו, מתי אתה מפסיק לעבוד בעבודה רגילה? וואלה, אני לא זוכר. לא זוכר. אני עבדתי, אני לא חושב שעבדתי בעבודה. אני עבדתי בכלל. בא לי ולעבודה. אוקיי, חנות נעליים? איזה חנות נעליים? על מה אתה מדבר? לשם לא הגעתי, סבבה. גמרנו לך עכשיו. לא הגעתי. סבבה. במקצועי אני גם מהנדס בניין. זהו, זוכר. כן, כן. התואר והכל? כן, 5 שנים למדתי. אשכרה. כן, אז כשחזרתי מדרום אמריקה והתחלתי ללמוד מפיהם, אמרתי, טוב, אני חייב, כאילו... לבנות. חייב לי משהו, כאילו. משהו לעתיד, מה? משהו לעתיד, אחי, איך נעשה מוזיקה? איך נתפרס? מה זה מוזיקה זה ל... וגם הזיכרון שלך לא משהו, אז אתה בכלל חייב. בכלל חייב, כאילו, אני לא... כן. אז כן, אז... טוב שאתה לא מהנדס, מה אמרת? היה שוכח לשים שם איזה קיר תומך חשוב, אחי. שם את העמוד התומך. לא שמתי. זה פלקל בכלל, זה לא... גדול. כן, לא, בסדר, לא. שמתי קיק בטרק. יש לי כל הזמן צוחק את זה, שאני לא זוכר כלום. לא משנה. כן, אז הלכתי ללמוד הנדסן, סיימתי ללמוד תכלס לפני 1.5 שנה. וואלה. אשכרה. כן. אתה ממליץ היום לאמנים שבתחילת הדרך ללכת לעשות תואר גם? כן. כן? לא. תואר פרקטי. תואר מקצועי. תואר פרקטי, מקצועי. לא יודע אם תואר. אני יכול להגיד לך שאני אישית מאמין כאילו מאוד אבל זה אני אישית. אני אוהב שיש לי... כאילו, אני אוהב גיוון. זאת אומרת, אני אחזור רגע להמשך של הסיפור, ואז אתה תבין. יאללה. סיימתי ללמוד לפני 1.5 שנה. עכשיו, כל התהליך הזה כל התהליך שלי במוזיקה והדרך שלי במוזיקה מתבצעת במהלך תואר בהנדסה ועבודה. מטורף. וכן. איך אתה מספיק, כאילו... איך אני מספיק? שאלה טובה, לא יודע. איך כתבת אלבום עם עבודה ותואר? לא יודע. בסמינריון בטח. אז עוד פעם, תמיד הרגשתי כאילו שיהיה איזו נקודה שאני אגיע במוזיקה ואני צריך לפנות ימינה או שמאלה, בדרך הזאת. אמרתי, אוקיי, אני עדיין לא בנקודה הזאת, אני כאילו... אני אהיה 50% פה ו50% פה כרגע, עד שאני אגיע לצומת הזאת. עכשיו, תכלס, זה משפט שתמיד הייתי אומר לאשתי. כאילו, לא הרגשתי 50% ו50%, הרגשתי 70 ו70. כאילו שזה דוחף אותי, וזה דוחף אותי, וזה דוחף אותי, וכאילו, זה קטע. אני חושב שרק בגלל זה הצלחתי כאילו לעשות גם וגם. עכשיו, סיימתי, ומילואים גם בכל הזה. וואי. כן. אז סיימתי ללמוד, התחלתי לעבוד באיזו חברה שעושה תשתיות, כאילו כבישים וכאלה, איזה 0.5 שנה. התחלת גם לעבוד בהנדסת בניין? כן. לפני שנה. התחלתי, עבדתי שם... זה מטורף. עבדתי שם 5-6 חודשים, אמרתי, אוקיי. אני עושה לזה קאט רגע, אני בדיוק עכשיו, כי זה שאב אותך? כי מה? זה שאב לך את כל התשומת לב? זה שאב, זה היה משרה מלאה, זה שאב ממני, הכל. לא... ואז כאילו... ואז הגעתי לצומת. בדיוק. הגעתי לצומת. אז הגעת לשלב מאוחר בקריירה שלך. אתה יודע, מהצד אנחנו רואים את זה. כן. דיטיום בשנתיים האחרונות. תשמע, אני מאוד פעיל, מאוד פעיל. אני עושה הרבה דברים, כאילו. אני אוהב את זה, אבל... אתה יודע, יש אנשים שתן להם לקום בבוקר, לעשות משהו אחד כל הזמן. אני לא יכול. אני חייב שיהיה לי משהו קטן. עכשיו, אמרתי, אני חייב לפנות ימינה שמאלה. פניתי, אמרתי, אוקיי, אני עכשיו הולך... פנית חד. אני הולך על המוזיקה, יאנו. פנית חד ימינה. פנית חד ימינה, זה היה בדיוק שהודיעו לי על האוזורה, אמרתי, אוקיי, יש פה משהו, כאילו משהו פה קורה. זה רגע טוב להחליט. כן,
יש פה משהו קורה, כאילו, שכנראה שאני אעשה איזה משהו טוב, ולא סתם, כאילו, זה. אמרתי, אוקיי, אני אפנה שמאלה, עדיין, אז לשאלתך, היום אני מתעסק רק במוזיקה, 90%, יש לי 10% נוספים. אני מוכר ארטיקים למטה לחבר'ה, אבל אני חייב את זה לעצמי. לא ארטיקים, סוכריות. 10% של ההנדסה יום בשבוע כזה. וואלה. מה אתה עושה יום בשבוע? כל יום לבנה? הולך. לבנה. 5, לא, אני לא צוחק. לבנה הולך. לא. עוד לבנה הולך. איזה פרק גדול. יום שישי יום קצר, חצי לבנה. לא, הוא רק שם את השליך. רק את השליך. לא בתור פועל, נקניק, נו. לא, ברור. מהנדס בניין זה לא פועל, תמיר. אחמד, תרים את הלבנה. בדיוק. יום שישי, אחמד, חצי לבנה. זה כבר לא אחמד, זה... סליחה, זה מי? כן. אני לא רוצה להגיד. לא משנה, זה... סינים. לא משנה, זה... צ'אנג. צ'אנג זה גזעני, אתה לא יכול להגיד צ'אנג. צ'ינג. איזה נישה, כאילו, בהנדסה, לא בתור בוס של פועלים. איזה נישה, כאילו, יום בשבוע, 5-6 שעות. לא בקטע כלכלי של אני מתפרנס מספיק, ברוך השם, מהמוזיקה אז למה, סתם, תראי, מה הקטע של 10%? להשאיר את הגחלת. לא, גם. הוא חייב לאמץ את המוח שלו גם בדברים אחרים. כן, אני קשה לי לקום 7 פעמים בשבוע, כל יום, לאולפן. וואלה. כן. זה קטע. כן, וזה אני דווקא מבין אותו. רוב האנשים לא ככה. רוב לא האנשים לא ככה. אני חייב, אבל אני לא אומר לך חצי, אני אומר לך יום בשבוע. אולי זה... תן לצאת, לעשות משהו, להתעסק. הגיוני, מה אתה רוצה? אולי זה... לנקות את הראש. שאלה. אולי זה איזה משהו בתת מודע שלך, אולי שומע את עצמך, וואלה, אני עוד לא יודע אם אני באמת בשיא של השיא הזה, יהיה לי את הקטן הזה של הביטחון הזה של ההנדסה של הלבנה, אחי. יש לי עצה בשבילך, אחי. כשאתה קם לאולפן מחר, תחשוב פסטיבל, אחי. פסטיבל. אבל מה זה אני אעזוב, אתה מבין? תראה, זו שאלה ששאלתי את עצמי, אתה יודע, הרבה זמן, כאילו, כל הדרך הזאת שעכשיו סיפרתי לכם, גם הלימודים וגם על לעבוד בזה, זו שאלה מצוינת. זה 100% שם, זה 100%... כאילו, מה, אני אשאר בלי כלום? כאילו, שבוע הבא יש מלחמה עם איראן, חודשיים אין עבוד, כאילו, מה עושים? בוני? אז א', לצערי, במדינה הזאת, אני חושב שזה... זה רשת ביטחון, תמיד. זה רשת ביטחון, כן, תמיד. לגמרי, זה חכם מאוד. מעולה. למרות שאחי, אתה יודע, כאילו, זה מאוד צנוע מה שאתה אומר עכשיו, כי אתה, אחי, הגרף שלך הוא ככה. אתה יודע, אתה חזק מאוד, אחי. והוא מבין בגרפים. אני טוב בגרפים ממש. אני הוא. הוא מבין בגרפים. לא, בסדר, אבל כאילו זה... הגיע השלב, אני מאמין מאוד בקרוב, שאתה לא תעשה את זה יותר, אחי. הייתה 10%. אני לא מסכים איתך. כן? אני לא צריך עכשיו. אני לא צריך לעשות את זה. כלכלית, אני לא צריך לעשות את זה. מעניין מאוד, אחי, מה שאתה אומר. טוב, אני רוצה שנעשה הפסקה ואני רוצה שנשמע קצת מוזיקה. יאללה, בא לי מוזיקה. בא לי טוב. בא לי אש. אני רוצה שישמע טרק מהאלבום שלך, אחי, כי אני רוצה שהמאזינים והצופים ילכו וישמעו את האלבום Echoes של דיטיון. אוקיי. זה אלבום באמת טוב, אנחנו נשמע את הטרק מספר 3. Black Thunder. את הסיפור אנחנו נשמע אחרי. אריאל, תן לנו דיטיון Black Thunder. היידה. אתה צריך לעשות את זה באלבום שלו, אריאל. עכשיו שותים עוד בירה? עכשיו שותים משהו. עכשיו, זה משתינים ביחד גם. עושים בנגים עכשיו, הכל עושים עכשיו. יאללה. יאללה.
hear music that you like, you want to move. You want to maybe get up and dance. אמרת שיש סיפור על הטרק הזה, בוא... כן. פנק אותנו. זה סיפור, כן. סיפורון, אחי. סיפורון. סיפור. את הטרק הזה, את רוב האלבום שלי כתבתי אחרי השביעי. את זה ספציפית, לבלק טנדר, כתבתי יחסית תחילת המלחמה. תפסנו בארדוב. אתם יודעים איפה זה? בארדוב שם, איפה שכל הטילים? אני הייתי בארדוב, אבל לפני 20 שנה. בזמנו, בלבנון השנייה. כן. אז תפסנו בארדוב, והיה... ההתניה כאילו של... היה כל הזמן טילים. כל הזמן הם מפרקים אותנו כאילו. לא השתנה כלום. לא השתנה. זה מלחמה, אחי. וההתראה לירי נונטט נקראת ברק שחור. אז חזרתי, אמרתי, אוקיי, איך אני אקרא כאילו לטרק? בוא נקרא לו ברק שחור. זהו, זה סיפור. אבל זה לא ברק, זה רב. כן, בסדר, אבל ברק היה נשמע לא טוב, אתה מבין? אז אמרתי, בסדר. בלק לייטנינג פחות נשמע כן, טוב, אתה מבין, בלק לייטנינג זה נשמע לא טוב, אז אמרתי... איזה בילדאפ הוא עשה פה לסיפור. לא, אני אמרתי סיפורון. אמרתי, בונה, הוא ישב וזה... ישב תפסו מחבל שקראו לו רעם שחור. ופתאום הוא שמע רעם כי היה חורף. בואו נמציא סיפור אחר כולם ביחד רגע. תמציא לו סיפור אחר לטרק. הסיפור האמיתי... סיפור טוב. לא, הסיפור האמיתי שהיה מבוקש בלבנון, אז בגזרת ארדוב, קראו לו רעם שחור. רעם. הוא היה שחור. והוא והמחלקה שלו תפסו אותו. וזהו. לא, חכה, תפסו אותו, הביאו אותו לחקירה. חקירה, הוא זמזם את המלודיה. הוא זמזם את הליד, כאילו. תליד, כל הליד הוא זמזם להם בחקירה. אז אמרתי... הוא זימר. הקלטתי אותו באייפון, חזרתי הביתה, כתבתי את המלודיה, וככה נכתב. מה עם רעם שחור היום? תרוץ עם הסיפור הזה עכשיו, אחי, כן, טוב? תרוץ עם זה יותר חזק. סיפור יותר טוב, אחי. סמוך עלינו, אחי, סמוך עלינו, אנחנו טובים בסיפורים, זה יעבוד, תוריד את הזה רק בעריכה. אני עושה סיפור הזה. אחי, רק לא סיפורון, מה אתם רוצים? סיפורון. בוא נמשיך. יאללה. אני רוצה לדבר שנייה על הגיג הראשון בחול, מתי הגיע הגיג הראשון בחול? זה אתה זוכר אולי? סליחה שאני... אני מנסה, אחי, אני לא יודע. כן. ממציא. לא, רגע. גיג הראשון בחול, כן. בוא, אתה יודע לפני זה. לא. מתי אתה מרגיש שאתה מתפוצץ? אני זוכר. מתי מגיע פיצוץ? תענה, אתה זוכר. על גיג ראשון בחול. גיג ראשון אז היה אמור להיות גיג ראשון בחול בקורונה, התבטל. והיה באיזה פסטיבל בקרואטיה. רגע, בשלב הזה, איך אתה מיוצג? יש לך בוקינג? יש לך לייבל? מה אתה, איך אתה? היום או אז? לא אז. לא, אז עמי הביא אותי. עמי רייזינג עשה שם איזה שיתוף פעולה באיזה פסטיבל, אמר לי, בוא, גיימן. כאילו, אתה מנגן אצלי, וזה התבטל, משהו עם המלחמה, רוסיה, אוקראינה, קורונה, לא זוכר, משהו כזה. אוקיי. אני חושב שגיג ראשון אמיתי בחול היה אילטופ, גואה. וואו. לפני... אחלה ספתח.
כן, ניו עיר שנה שעברה. לא מזמן. כן. ממש לא מזמן. ממש לא מזמן. ממש לא מזמן. אתה חייב לזכור את זה. הנה, אני זוכר. הנה, יפה, כל זה היה הכבוד. הפעם הראשונה שלך בהודו? זה היה הפעם הראשונה שלי בהודו. טיילתי. כאילו גם טיילתי, לא רק טסתי לנגן. עשית כבר... כן, עשיתי... אחרי שסגרת הגיג אמרת אני אעשה טיול או ש... לא. זימנת את זה. זימנתי, זה היה, כן, זה היה כאילו... זימון. ניגעתי שם פעמיים, האמת. איך היה? איך זה לנגן בגואה? תשמע, זה מקום... זה מקום אייקוני. מה היא לגור שם, כאילו? כן? איזה כיף. תספר שנייה, אבל אתה מגיע להודו, מה קורה? איך האווירה? איך ההודים? תשמע, אני טסתי עם אשתי, אני טסתי לבד, כאילו, התחלתי לבד איזה 3 שבועות, לקחתי אופנוע, כאילו, כל גואה, אתה יודע, נסעתי כל החופים, לבד. ואז היא הצטרפה לעוד איזה חודש, טיילנו ביחד גם. על אותו אופנוע? על אותו אופנוע. עם המוצ'ילות, אחי, כמו, אתה יודע, היא הייתה מאחורה, היה לה כמו איזה וילה כזאת עם הספה, עם המוצ'ילות פה, מוצ'ילה פה, ככה, גב כזה של מלא תיקים. היינו נוסעים, אחי, זו תקופה... כמה טרקים כבר יש לך בחוץ בשלב הזה? יש לך סט שלם, שעתיים כזה? כן, כן. לא שעתיים, נראה לי, כן, שעה. אתה מנגן רק טרקים שלך כבר, או שאתה גם עושה... היום? אתה שואל אותי היום? לא, אז. עדיין באז. תראה, עד היום אני משתדל כאילו להכניס איזה טרק 2 שהם לא שלי. כן, אתה תספר לי על זה קצת, כי תמיד אני, אתה יודע, אמנים שכבר מגיעים לאיזשהו לבל, שיש להם כבר ארסנל שלם של טרקים. אבל לא נכון, הרבה... לא, אני יודע, הרבה אמנים שגם יש להם ארסנל, מלא טרקים. זה תלוי באיזה סט, נגיד באוזורה שתהיה, אני אנגן רק מוזיקה שלי. באמת? כן. בסדר גמור, מה אתה מופתע? לא אתה מופתע, זה זורה, זה אתה פאקינג מציע? זורה. לא נכון. עושה לו כי אוזורה, אני- מה הוא אני נגן? רואה הרבה אמנים שדווקא... בסדר, הוא לא איתן רייטר, אחי. לא חייב לא, איתן, לא גם בלי גורוביץ' להעליב. וגם כן, זה, ברור. לא, זה פעם ראשונה, אתה רוצה... פעם ראשונה באוזור, הוא עושה שיהיה אתה רק רוצה דיטיון. שכאילו... כן, לא, אבל גם רוב הסט שלי באוזורה יהיה unrelease. כי יש איזשהו וואלה. גיוון, כאילו, שאתה כאילו יוצא קצת מהנישה שלך, 100%. טיפם למקום אני אחר, אוהב, זה קצת, נכון, זה אני מעניין. מדבר, 99% מהסטים, אני משלב מוזיקה. זה מה שאני שלו. אומר. נכון. האוזורה הספציפית, בגלל זה ציינתי את האוזורה הספציפית, כן. אני אנגן מוזיקה אם שהיא כבר רק פתחת האוזורה, בוא נדבר שנייה על האוזורה, כי זה רגע גדול. כן. איך אתה מקבל את הבשורה שאתה באוזורה השנה? איך מגיעה הבשורה? רז מתקשר אליי, לא רז זוכר הסוכן. כלום. לא זוכר, אני לא יודע, אחי, אני בכלל ישבתי בבית. ישנתי. לא זוכר. רז הסוכן שלי ביונד, רז גסטר, התקשר אליי, איזה 11 בלילה זה היה אצלי. הוא אומר לי, גיימן, אתה יושב? אומר לו, אני שוכב, כן, מה? אני במיטה, כאילו, מה? נגן באוזורה. אומר לו, מה? ככה אמרת לו, ככה? מה? לא באמת. די, נו. כן, הוא מנתק. הוא השאיר אותי עם כל הדבר הזה. ככה, זה... ככה ניתק, נגן באוזור וניתק. כן, כן, נדבר איתך. השאיר אותי עם כל הדבר הזה, כאילו עכשיו לבכות. כן, זה... כן, ריגש אותך? סתם, בטח שזה ריגש אותי. היה איתך עוד מישהו למה? שחווית את זה? היית לבד? אשתי ישנה. לא הערת אותה? לא הערתי לא אותה. הערת אותה? באמת? לא הערתי אותה. אז הייתי מעיר אותה איזה בגדול. מתחשב היא אני. כעסה כל עליך הכבוד. אחרי שלא הערת אותה? לא כעסה. לא כעסה. אחי, מעירים על דבר כזה. לא, סתם, אתה הייתי לאבא. לה שלט, אחי, פלקט בבוקר. אני מנגן כשמגיע באוזורה. הבום, תעיר אותה, אחי. כן, כן. 100%. אבל תזכור להעיר אותה רק. רגע, זה מבחינתך הולך להיות הרגע הכי גדול בקריירה שלך, כאילו, אוזורה? עד כה. עד כה, אהבתי עד כה. עד כה. זה מקצוען, חבר. צוען, הוא יודע. עד כה. 100%. כמה הכנה לפסטיבל כזה שונה ברזיל. ממסיבה לא יודע מה, בארץ, בשיטים. כאילו. בשיטים. תשמע, אני כותב מוזיקה, כאילו, יש לי קטעים כאילו שאני כותב בשביל זה. בשביל הפסטיבלים? בגלל שאני מנגן באוזורה, אני כאילו דוחף את עצמי לכתוב עוד מוזיקה חדשה לטובת הסט הזה, כאילו, זה, הלאה. כן. זה נותן לך פוש זה מוזיקה. לא שאני קם מחר בבוקר נוסע לאיזה אירוע, כאילו פה בארץ, לא שאני מזלזל באירועים בארץ, לא, חלילה. ברור, הכל טוב. אבל זה רגע מבחינתי ששווה מאוד לתת לו איזה משהו אחר גם. מה זה אומר? תסביר שנייה, כאילו, מה, אתה ניגש לאולפן ואומר, אני כותב עכשיו טרק לאוזורה, כאילו? אני רוצה עוד מוזיקה חדשה, אני רוצה עוד איזה משהו, עוד איזה משהו קצת שונה, משהו ש... תראה, בסוף זה רחבה שונה גם קצת. קצת הרבה. קצת הרבה. זה רחבה שונה, זה פסטיב, כאילו זה ביג. רחבה שהמיקוד שלה הוא נטו במוזיקה. 100%. ככה אתה רואה את זה, 100%. נכון? כן. 100%. זאת אומרת, זה לא סתם איזה... זה לא, כמה אני בא לי חבר'ה קרה, בא שבאים לי לי- להישבר, בא לי להתראות, אחי, כן, קם מחר בבוקר כן. לעבודה. זה אנשים שבאים לשמוע סייקדלים, מוזיקה. כאילו, כן. כן. אז חשוב להביא משהו כאילו שהוא מעבר גם... כן, כן. מעניין. 100%. עכשיו, שאתה אומר...
אתה אומר, יהיו שם הרבה אנריליסים. נכון. אתה לא מנגן אותם עד היום בשום מקום, אתה שומר אותם לשם כאילו? לא, אני מנגן איזה 1-2 פה, לא ניגנתי הכל, כל מה שאני מנגן באזור עדיין לא ניגנתי פה בארץ. מה, יש דברים באזור שאתה הולך לנגן פעם ראשונה מול אנשים? לא, אני אבחן אותם, אחי, אתה יודע. אתה עושה בדיקת חומרים. ברור שאני בודק, אחד פה, אבל לא ניגנתי כאילו טוטל כזה, טוטל סט של... לא טוטל, אבל בדיקה של... ברור שאני אבדוק, מה, אני אגיע לשם, אחי, אני אשמע את זה... יש לך שאלה מכשילה? נכשיל אותו קצת? תכשיל, בטח, הוא אוהב. אני לא נכשל, אחי, אני מהנדס. זהו פה. ללכת איתו חזק? להלך איתו חזק. ישבו פה הרבה אמנים, מנוסים ממך ופחות מנוסים ממך, ודיברנו גם מאחורי הקלעים, גם לפעמים בשידור, ומדברים שהם באים לאוזורה, חלק הודו, חלק לא הודו, שהם באים רק עושים פליי, הם מפחדים לעשות מיקס באוזורה. לא, מה פתאום? כן? אין דבר כזה? אין חיה כזאת. מבחינתי, כן, אני כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. זה לא מפחיד אותך? לעשות פשלה מול... זה חלק מזה, כאילו. אם אני מתרגש, אז אני מתרגש, כאילו. וואלה. גם אם זה, כאילו, קיק אתה רואה את זה כמו איזה זיוף של זמר, כאילו? 100%, אחי, זה לייב. כן. בטח, מה זאת אומרת? כי זה מלחיץ. אז שיברח קיק אחד, אחי, נו, אז מה? אז שיברח, כאילו... כולם שם, הסטולים, לא מבינים. נראה לך מישהו שם לב. כן. הוא עושה את הקיק הזה, לא, תשמע, אתה יכול... הבעיה שזה מוקלט, ואז אנשים שומעים את ההקלטה ואומרים, בדיוק, אתה יכול לשים לב, ואז פתאום כאילו... אתה הוא יכול לעשות, אחי, אחרי זה מיקס בבית ולהעלות את זה, מה? האמת שנכון, לא חשבתי על זה. אבל לא, אני... אנחנו מוצאים גם פתרונות. לא, אני חושב שזה חלק. יפה מאוד, אחי, ראוי להערכה, אחי. ראוי מאוד. יפה. אתה מתכונן לזה... אתה ראית פעם זמר ראינו, בטח ראינו. יש פלייבק. לא, גם ראינו אמנים, אחי. אני ראיתי בעיניים שלי אמנים שכבר מופיעים יותר מ-20 שנה על במות, והם מגיעים למסיבה, והם עושים פליי, אחי. בסדר, זה כל אחד אין בעיה. ששוב, אני לא שופט. כן, כן, כן. קצת שופט. אבל לא הרבה. אבל מה מבחינת ההכנה... שאני יודע, יש מלא לעשות וידאו ארט, ואחרי זה מה שעולה ליוטיוב, וזה, אתה מתכונן לדברים האלה? כאילו, זה חשוב לך? אתה מעורב בזה? בטח שאני מעורב. אתה אישית? ברור במה? לקחת צלם, שיעשה וידאו? ברור. אתה עושה את כל זה? אתה עושה לבד? אני יכול להיעזר, אתה יודע, בסוכנות שיעזרו לי למצוא איזה מישהו ככה, אבל כן, אני עושה את זה. אני סוגר, כאילו, סגרתי את הצלם. יפה. בטח. עכשיו היית בברזיל? עכשיו היינו בברזיל, אני ואדם, כן. ספר קצת על החוויה. פעם ראשונה בברזיל? לא, היינו גם לפני חודש. מרץ, לא? לא, היינו בדיוק במלחמה עם איראן. כן. זמן טוב. זמן טוב להיתקע. אני זוכר, אמר לי... כי כל המסיבה של הטרנספיוז'ן, כולם נתקעו בחול. כן. דר נתקעה בתאילנד, הוא נתקע בברזיל. כולם בחול. כן. אז היינו במורו דה סאפאולו, זה כאילו מסיבה עכשיו? לא, אז. מסיבה שישראלים כאילו יותר, לא עכשיו ברזילאים. ועכשיו זה היה מסיבה בצפון מזרח ברזיל, בנטל, שנקראת, פסטיבל שנקרא דרופ אופנר. ענק. כמה אנשים? זה ענק, זה 12,000. זה, אתה יודע, אתה עולה על הקונסטרוקציה, על הבמה, אחי, אתה רואה, אתה לא מאמין, כאילו. שטיח. אתה לא מאמין, אני הייתי בשוק, כאילו. זה אחלה הכנה לאוזורה. הכנה... כן. מאוד מדרגה. כן, לגמרי, אחי, אבל זה משהו אחר, אתה מסתכל, כאילו, אין, אתה לא רואה את הסוף. בחיים לא ראיתי, כאילו, מנקודת מבט כזאת, אתה יודע, של די-ג'יי, כל כך הרבה אנשים, זה משהו... זה מדהים. מטורף, אחי. באמת, זה חוויה... את זה נגיד, אני לא אשכח. את זה אני לא אשכח. תשאל אותי עוד שנה... אני לא יודע, איתך אני כבר נראה לא לי שאתה לא יודע. תזכור, אבל סבבה, אנחנו נבדוק את זה, אנחנו נבחון את זה. שני בומים, 3 אוזורה, הוא שוכח את זה כמו מים. הוא שוכח אותנו, מי אנחנו בכלל? מה זה, ברזיל? אותנו הוא שוכח. הייתי בברזיל? אני לא הופעתי בברזיל. אתה הייתי שם. רגע, הופעת שם תחת ביגיטם, דיטים וביגיטם? נכון. כצמד? כן, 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 הופענו שם כצמד. איך הקהל הברזילאי אוכל את המוזיקה שלכם? כי זה תפור עליו בתכלס. זה תפור עליו, אבל הם גם אוהבים הרבה, כאילו, תראה אתה יודע, את הביג שלהם, כל וגאס והחבר'ה האלה, זה יותר קומרשיאל, כאילו. יותר קלאבי כזה, כן. כן, אבל הגיבו כאילו קטלני, אני חושב שהבאנו כאילו איזה משהו שהוא טיפ-טיפה קצת שונה. טיפה, זה שונה בתכלית לדעתי. לא, היה עוד אומנים שכאילו עושים, זה לא אנחנו היחידים, כן. אבל הגיבו, כאילו... כששמתם את הדובי, הם הכירו אותו? מה זה הכירו, אחי? כן, התקלחנו? איזה יופי. זה קריאות, אחי, קריאות צרחות, כאילו, אחי,
תופס, אתה יודע, יש דרופ ואני צועק, אני צועק ליד, יואו! איזה כיף. תגיד לי, כמה זמן לוקח אחרי דבר כזה, כמה זמן לוקח לנחות חזרה לקרקע? איך הוא מוריד אותך? לא. האדם היה בעננים, עכשיו כמה לוקח? לא, האנטרנלין, הטרללת, הטירוף. שנייה, אנחנו בלמעלה, למה אתה... רגע, אני רוצה גם לזה. יש גם דברים שליליים, לא שליליים. זה תלוי בן אדם, אחי, אתה יודע, אבל... אבל אני מדבר עליך, לא על בן אתה אדם אחר. חוזר למלון, אחי. רגע, זה היה ביום? זה היה בלילה. באיזה שעה כזה סיימתם? סיימנו ב5:30 בבוקר. אוקיי. התחלנו סליחה, ב4:30. לא, אולי 5, אולי 3, 2, 4. הוא לא זוכר, אז הנה, סופי חתום. 3:30 עד 5 ניגענו סופי. בדוק. 100%. אוקיי, אז 5 בבוקר אתם יורדים? לא, 5 בבוקר ירדנו, נשארנו קצת, שתינו, ישנו. שחרית כזה, שחרית. כן, שחרית, התפללנו. היו שם עוד ישראלים איתכם או רק שניכם? היה עוד, היה דקן ניגן, ויובל פרסונה היה איתנו כל הטור, כאילו. אלוף. כן, אחי יקר. מוזיקה שונה לגמרי משלכם. אבל אחי, הוא ניגן לפנינו, אני חולה אתם עליו. עליתם הוא אחרי נגן פרסונה? מה? איזה שינוי משמעותי. זה היה. ברזילאים משוגעים. לא, אני לא מסכים איתך. בסדר. לא משנה. שינוי, אבל... שינוי אווירה קליל. הם פונים עליו. כן, אבל אז אתה... מוזיקה חולה. כן, האלבום החדש שלו הוא פסיכי. מדהים. מוזיקה חולה, אני מאוד אוהב. אז יורדים ב5 בבוקר, מה קורה? מה קורה, אחי? אתה יודע, מסתכלים אחד על השני, מצטלמים עם כמה ברזילאים וברזילאיות, קודם כל. ברזילאיות, קודם כל. אחי, אתה בגלל... שניכם נשואים גם. כן. טריים גם. טריים. אל תדאג, אני אוריד את זה בעריכה, רק אחי. מצטלמים, אחי, זה לא... תשמע, זה שונה לגמרי, כאילו, מהארץ. איך הקהל הברזילאי לעומת הקהל הישראלי, נגיד, לפתור את השוני? הוא יותר חם? הם סאחים. מה זה? הם סאחים. סאחים? באמת? וואלה. אין שם כאילו... אין תרבות אסיד? אין אסיד יותר מדי. לא, אין. הם אחים, לא יודע מה הם הם חושבים שהם בפסטיבל של... שותים קשסה, אחי. שותים קשסה ומאנסטר מאפן. עם המאנסטרים? ומריחים, אני לא יודע מה, הציטון שם, אני לא יודע מה מריחים. טיפקסים. כן, אבל הרוב שם זה כאילו יותר ממריצים וכאלה, כאילו, אתה יודע. זה יותר אווירה קלאבית, זה הווי, בגלל זה גם כנראה וגאס עובד שם יותר חזק. כן, זה פחות אסיד. אבל הם מאוד האנרגיה מטורפת. הם מתמסרים, כאילו, אחים. קעקועים, עניינים, זה טרללת. עדיין לא היה קעקוע של די-טיון, אחי, אבל... זה יקרה. בוא נקווה שיהיה, אחי, עוד כן, שנה, לאט לאט. שנתיים. יש לך לוגו טוב כזה? אני לא זוכר את הלוגו שלך. הם יכולים לעשות את זה. את הפרצוף, את התמונה. התמונה חזק. אני משנה, אני אמרתי לך, אני משנה, אחי, שבוע הבא אני מול מצטלם. הפרצוף שלך גם. שבוע הבא אני מצטלם, כן, אני חוזר לברזיל גם בספטמבר, לסאו פאולו, באיזה פסטיבל. כן, יש כאילו עוד הרבה כזה לאופק. איך אבל כאילו נוצר הקשר עם ברזיל, זה הסוכן שלך כאילו, או שיש שם... תשמע, כן, זה הסוכן, כאילו, אבל זה גם תנועה שלך, כאילו בסוף זה שיווק שלך, אתה רואה ממש, אתה יכול להסתכל בהאזנות שלך, אתה רואה ממש עלייה בהאזנות מברזיל? מה זה אתה רואה, אחי, אתה יורד מהפסטיבל, האמת ששם ספציפית אין לי קליטה, אבל ברגע שהם חוזרים הביתה, אחי, כאילו, כל הדף שלך, אחי, תגובות ופולואים של ברזיל, משהו כאילו, הייפ, כאילו, לא יודע מה עשית. אתה אומר גיג אחד טוב בברזיל ואתה מסודר. גיג אחד, 2 ואתה מסודר, אחי. קיצור, רילוקיישן? אתה מבין למה אני לא עומר יודע שם חתן פורטוגזית, קבע? אחי. תדע, זה קל, זה כמו אנגלית, אחי. נו. כמו ספרדית כזה. כן, חצי. איזה כיף. חזרת ממש לא מזמן, לא? שבוע שעבר, יום שלישי נחתנו. יפה. מי זה נחתנו? אני ואדם, היינו אתה ביחד. מה, אתה לא איתנו, אתה אה? לא, אני איתכם, אתה אני לא לא זוכר? זוכר. הוא לקח שחטה מהקהל. לא, הוא לא זוכר. הקהל נתן לו שחטה. אני ראיתי שנתתם לו שחטה. הקהל האלה אתה ממשיך להביא פה קהל של אנחנו הפטריוטים. לא מרשים לו שחטות, קהל. אני הרחתי מהשחטה. אתה הרחת? בגלל זה אני לא, חצי הוא הריח את השחטה, הוא לא יש את הריח. השחטה, חשבתי, גם אתה הרחת איתם, אמרתי, על האיסטר. חבר'ה, יש לנו פה קהל, רגע, תודה לקהל שהגיע. איפה הקהל? כפיים. אחי, קהל מסטול, אחי, תראה אותם, אחי. הם שבורים, אחי. אגב, יש פה קהל, אתם לא רואים אותם, אבל יש פה קהל של 30 איש, חברים, מגוונים. מגוונים. אתם מגוונים, יש פה גם בחורות. יש בחורות, מאחורי הקלעים. ברזילאיות. ברזילאיות. בחדר אמנים מחכות לך. אחד האמנים. לא, הם לא מחכות לי. לעשות קעקוע של טיים, אתה רואה רק שיער, אחי. אני קצת שעיר. קצת צעיר. אתה רואה, תודה. אני רואה. תודה. רגע, בוא נדבר קצת מוזיקה. מוזיקה. מה יש לנו באופק? יש מוזיקה חדשה באופק? יש הרבה מוזיקה חדשה. אני נכנסתי עכשיו גם
דיברנו על זה גם מקודם, מאחורי הקלעים, מה שנקרא. כן. אני נכנס עכשיו ללייבל של רייזינג דאסט, לייבל חדש, שנקרא שופר רקורדס. שופר רקורדס. כן, שהולך להיות כאילו... משהו מעניין. כן, לאללה. וואלה. יש מלא מוזיקה, כאילו שטאפים ורמיקסים. כן, איזה שטאפ ככה, ראיתי אותך עם קובי באולפן קצת, שחררתם? מה עוד, איזה עוד אמנים ככה, שטאפים מעניינים? כי שטאפים איתכם זה מגניב, כאילו, איתך, ספציפית. יוצא מזה דברים טובים. כן. ברור שכן. אז ברור שעם אדם גם יש כאילו כמה דברים להמשך. אדם ביג איתם. תגידו שלא, אני לא אומר. כן, הרמנו לו מספיק. אדם תירגע. כן, כן. כן, בוא, הזכרנו אותך יותר מדי. יש לי עם ברוש. אחלה ברוש. ברוש. זה אני רוצה. אני לא דיברתי על זה, בפתיח שכחתי, כי לא הבאתי את הטאבלט היום. יצאו ממש שני אלבומים, ברוש הוציא אלבום, דיברנו על זה, יצאו עוד שני אלבומים חזקים מאוד השבוע. נכון. נבו. גם לנבו. נבו וגם... וואלה, נבו יצא חדש? נבו יצא אלבום חדש שבוע, וגם ל-2 Minds, שאולי. לא שמעתי את נבו, אמן שלא מקבל מספיק במה, והוא אלבום מדהים. אנחנו נקדם אותו באפליקציה של... יאללה, אני רץ להאזין. בשעה טובה. כן, אחלה שאולי, אחלה 2 Minds. אז אוקיי, אז אתה אומר זה? כן, קובי, יש לנו איפי וברוש, ויש לי עם סוניק מסאלה, אם אתם מכירים אותם, הברזילאים. כן. מכירים? כן, אני שמעתי את השם, אבל אני לא... מופיעים בארץ יחסית הרבה, פה ושם. כן, מדי פעם הם באים, אבל הם חזקים מאוד בברזיל, מאוד. מה עוד יש לי? אני לא זוכר, סתם. כל טוב, תשאיר קצת איזה, תשאיר. בוא נדבר שנייה קצת, אני מזכיר עוד פעם את האדם, את ביג איתם. אחי, אמרנו שסתם. כן, פעם אחרונה. השיתוף פעולה הזה, לא יצא לנו לדבר על זה כשהוא היה פה. איך אתם רואים כאילו, כי זה המון המון אתם ביחד, זה המון מקבל במה ביג איתם and דיטיון, זה כאילו הולך יד ביד. נכון. אתם סבבה עם זה כאילו? זה נוח לכם? זה טוב לכם שזה ככה? כי למרות שאתם די הצלחתם לייצר עצמכם קריירות כל אחד בפני עצמו, אבל השם שלכם כל הזמן הולך ביחד, איך אתם עם זה? זה נעים לך? זה טוב לך? אז תעשה לי ככה. כן, תראה. אני מניח שזה עולה אצלכם בשיחות, כל הזמן. תראה, אנחנו חברים מאוד טובים, כאילו, אנחנו ככה, כן? כן. ישנת אצלו פעם אחת? האמת שלא ישנתי אצלו. לא ישנת אצלו? לא, בסלון אולי, בסלון. בסלון. הוא ישן אצלי. הוא ישן אצלך. שכח את הבגדים. שכח את הבגדים? למה הבגדים לא היו עליו? הבאתי לו תחתונים שלי. וואלה? חמודים. הם עלו עליו? לא עלו עליו. תשמע, כל אחד יש לו את הפרויקט שלו. ואת התחתון שלו. זה בטוח. בפרויקטים הסולו אנחנו קצת שונים, כאילו, הוא קצת יותר, בוא נגיד, אפל במרכאות, ואני קצת יותר שמח. אני חושב שזה גם מה שמיוחד, כאילו, בשילוב שאנחנו עושים מוזיקה ביחד, שזה יוצא כאילו משהו מעניין. לשם אנחנו חותרים. כאילו, מה... למה שלא תתחתנו? אז לא, התכנון... כאילו, אתם חברים כל... דיברנו על זה. לא נתן לו להשן, כי בינימל. אתם זוג כל כך הרבה זמן, אתם כבר תתמסדו. עברתם תקופה כאילו יפה. טוב, תירגע. הוציא כדת משה בישראל. איפה הלכת? כן, לא, אני לוקח את זה לקיצון. לא, אני אגיד לכם, התכנון הוא לעשות פרויקט משותף שלי ושל האדם. הופה, ברוך השם. זה, כאילו, זה קדימה. אני לא יודע להגיד מתי זה יקרה, מתי זה יצא. אני לא זוכר, כן, כי זה עוד לא קרה, אבל זה התכנון. זה כאילו, זה גם מתבקש וגם כי אנחנו רוצים, וגם זה יהיה מגניב, כאילו. כן. אתה לא צריך להצדיק את זה, הכל טוב. כן, יש פה הרבה חשיבה כאילו מאחורי הדבר הזה. אני לא יודע להגיד מתי זה יקרה, אבל זה 100%. אל תחשבו יותר מדי, לדעתי. לא, אנחנו לא חושבים, בסוף... אגב, רייזינג דאסט, תעשו כמוהם, אחי, תעשו הרכב משותף, כל אחד יופיע בנפרד. יאללה, דאבל. תיקחו מחיר כפול. כסף על הרצפה, חביבי. רגע, אתה יודע מה יותר יפה? לעשות סט של דיטיון, לעשות סט של ביג איתם ולעשות סט... בדיוק. נו. יפה מאוד. מי עושה את זה? מי עושה? יש... אנצ'ארטד. אנצ'ארטד, נכון, עושים את זה. זה בכלל, כן. ביריקל. נכון.
מקצוענים, חביבי. כן, זה לא המניע, ברור, כן, אבל... ברור, ברור. ברור. לא, זה לא יפה. מה זה יהודי, כסף? די, נו. לא חשוב. בשביל כסף, זה בשביל אהבה ורצון וכיף ואחווה. אנחנו מהנדסים, אחי. מהנדס, הוא מהנדס. הנשמה משחקת פה תפקיד. בוא'נה, הוצאתם לא אותו. יודע, נשמות גבוהות, נשמות גבוהות. איזה מניאקים. איזה מניאקים. יש פה מהאורח נשמה. שלנו. הוא נשמה גבוהה. הכל טוב. גם ביגיטם הוא נשמה גבוהה. תכלס, כן, רואים עליהם את זה. זה באמת, זה האמת אמיתי. שכולם בתעשייה, אתם כאילו קונצנזוס, ברמה, אני מדבר לא של המוזיקה, של החברות, כולם מרימים לכם. אתה מרים לו יותר מדי, אבל אחי. אני אף אחד לא אמר לי שהוא אוהב אותנו בתור חברים. לא, אנשים אוהבים אתכם בתור בני אדם, שניכם מפרגנים לכם כשאתם אנשים טובים. אוקיי. ואתה יודע. מקבלים נראה לי. כאילו, זה... וזה חשוב. זה חשוב, אחי. חשוב, נראה לי שהוא לא בן אדם טוב. לא יודע, נראה לי הוא הולך לשתות זקנה פה למטה. ככה זה נראה לפחות. אני אעזור לה... לא, כי אמרת, הוא בן אדם טוב, זה לא, אני לא בן אדם טוב, אני הולך לשתות הוא זקנה. רוצה להיות הרע בסיפור. לא, אני אעזור לה לעבור את המעבר חצייה, ואז אני אשדוד אותה. ואז אני אשדוד ואז אותה. אני אשדוד אותה. אתה עושה שיעורים לאמנים צעירים, וזה, יש לך כאילו... אני עושה, כן, אני עכשיו קצת פורק, כאילו, בעבודה. תפסיק לעשות שפכטל, אחי, לא, יש לך לא, זמן. תקשיב. עכשיו, גם לעשות שיעורים זה קשה, אחי. כן? זה יותר קשה מלעשות שפכטל. באמת? למה? למה כי אתה... אתה צריך 2 או 3 להיות מרוכז. להיות מרוכז. ולזכור דברים. 200%, לא, ולזכור. לא, לזכור, אתה מחרטט, אבל סתם. אתה צריך להיות כאילו 200% ולתת את כל, כאילו, לתת את מה שאתה רוצה לתת כמו שצריך. כאילו, זה גם צריך לדעת ללמד, אתה יודע, זה לא... ואתה אוהב את זה? אני אוהב את זה, כן. אני אוהב את זה, אני כרגע קצת לוקח רגע, באמת, כי אני, כאילו... יש איזה אמן שעבד דרכך, שאנחנו מכירים אותו? לא, אז התחלתי לעשות את זה בזמן האחרון. יפה, זה קטע, אתה יודע, מסתכל 7 שנים אחורה, ישבת אצל שי בבית, ופתאום באים אליך ללמוד ממך. 7 שנים קדימה, לך תדע מה יהיה. כן. בוא נראה. תודה, יפה. תודה רבה, תמירי. תמיר, אתה יכול לצאת, אחי. תודה רבה. טוב, עיקרון, אני סיימתי, אסי, יש לך עוד שאלות לטל? נראה לי שמיצינו. טל, אתה רוצה לקדם משהו? קדם הופעות, אלבומים, חברים, דודות, משהו. למסור משהו לאישה, שאתה מאוד אוהב אותה, ככה זה נראה לאישה, החיים שלי קורא לי, פרה עליה, כן. קורא לה. שותפה שלי להכל. שתגיב לנו ביוטיוב, בסדר? שותפה בחירה? אין לה יוטיוב, אחי. אין לה יוטיוב? מה זה אין לה יוטיוב? אין לה יוטיוב. סתם, יש לה, היא תגיד. לא, לקדם משהו. לא חייב, אחי, לא חייב. רוצה לקדם אותנו? סדרה טובה שראית, ספר טוב שקראת, סרט טוב שראית. יש לך זמן לראות סרטים, סדרות? לא, קראתי, הספר הראשון שקראתי בחיים. תרנגול כפרות. נסיך הקטן. הדרך הקלה להפסיק לעשן של אלן קאר. יפה. והפסקתי לעשן. כל הכבוד. 4 חודשים. זה כפיים. כפיים, חברים, תפסיקו לעשן. כן, תודה לכם. ולכו למסיבות שדיטיון מנגן בהם. הכי חשוב. בדיוק. ותחיו כמו... שיהיה לנו כיף. שיהיה לנו כיף ותחיו הם לא כאילו... בקצב, אחי, הם לא הם לא מבינים בקצב, מתי קהל הסיפור שבור. לא, הם הכפיים שמקודם. תמיר, תעבוד עם הקהל פעם, ואתה אחראי על הקהל. אני אחראי על הקהל. אתה רותי. לפני זה, אחי, אני תעבוד רותי איתם, אתה במעטפה. עושים כפיים. עם כפיים אני אעבוד איתם, והכי חשוב שכל יום תקומו כאילו זה פסטיבל. פסטיבל. יאללה, טל, תודה רבה. יאללה. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה למיוזיק רו. יאסו.